יותר מ4 עשורים נוסדה חברת הקידוח אורי נחמני ובניו. בעומק האדמה בשליטה מקצועית מלאה מתבצע קידוח רב עוצמה. מנקודת הכניסה ועד לנקודת היציאה יעשה המקדח את המסלול שאנחנו קבענו. החברה שלנו היא חברה משפחתית. בשנות ה-60 הבנו שבאיזשהו שלב הרשויות לא ייתנו להמשיך לפתוח את הכבישים ויהיה צורך לעסוק בקידוחים אופקיים. הבנים נסעו לחו"ל, בארצות הברית, בגרמניה, ספרד, למדו את המקצוע, חזרו, ובמשך הזמן אנחנו רכשנו מכונות קידוח. חברת הקידוח אורי נחמני ובניו מצטיינת בכלי קידוח מגוונים. יש לנו צוות עובדים מקצועי ושיטות עבודה מקוריות. אנחנו מציעים טכנולוגיות קידוח מודרניות בזכות ציוד מכני הנדסי מתקדם. קידוחים אופקיים זה קידוחים גם אינטגרליים, גם קידוחים עם אוגרים. אנחנו קודחים מקוטר של 8 אינץ' ועד קוטר של 3 מטר. הייחודיות שלנו שיש לנו את כל סוגי המכונות, שאנחנו יכולים לשלב בין המכונות שיש לנו ולעשות כל עבודה שצריך בקידוחים אופקיים או מיקרו-טאנלינג או מהסוג הזה. עבודה נקייה ויעילות מקצועית הם אבן דרך מרכזית בעיצוב תפיסת העולם המקצועית שלנו. אצלנו השירות ללקוח ומתן מענה לאתגרים מקצועיים הם כללי הברזל בסגנון העבודה. הגישה המקצועית שלנו תרמה לביצוע מוצלח של פרויקטים לאומיים חשובים. עבודות תקשורת בנמלים, הנחת קווי תקשורת ארציים, הקמת תחנות תקשורת, קידוחים מורכבים למוביל הארצי, קידוחים מגדה לגדה. כל אלה הפכו את חברת אורי נחמני ובניו לחברת קידוח מובילה. אנחנו מבצעים איתות ותקשורת שאחראי על כל פעילות הרכבות על המסילה. מה שמיוחד בפרויקטים האלה של הרכבת זה שאנחנו מקימים אותם ומייצרים אותם מנקודת האפס שלהם, וזה אומר חומרי הגלם שדרושים, זה הברזלים, זה החפירה, זה כל התשתית. התחום הזה אצלנו כבר קיים כ-30 שנה. המערכת יוצאת בדוקה ומוכנה לעבודה תחת תקני בטיחות מחמירים מאוד. החברה מביאה איתה טכנולוגיה של קידוח עוצמתי, מהיר ומדויק, אך לא פחות מאלה, ראייה מפוקחת של צורכי הלקוח. לכן אנחנו רגישים מאוד לכל נושא איכות החיים ואיכות הסביבה שבה אנחנו עובדים. אצלנו אין פגיעה בתשתיות קיימות ואין עבודה גסה. אצלנו יש קריאה מדויקת של השטח ומעקב מקצועי אחר מהלכו של המקדח. מהנקודה שבה החל הקידוח ועד לנקודת הסיום, גם אם המרחק יהיה 100 מטרים, אנחנו נהיה מדויקים. ביצענו קידוחים של 64 אינץ', ואחד הדברים החשובים ביותר שהיו בעבודה הזאת זה להקפיד על הדיוקים מבחינת העומקים והמרווח בין הצינורות, מאחר וכל הנקודה הזאת, כל האזור הזה של בית דגון, יש בעיה רצינית מאוד של ניקוז מים, ואז היה צורך פה לעשות קידוחים מאוד מאוד מדויקים. ועשינו פה קידוחים בערך בכמות של 600 מטר קידוחים. העבודה הצטיינה ואפילו קיבלנו מכתב המלצה ממע"צ שהעבודה הייתה מדויקת ובוצעה בצורה הטובה ביותר.
לחברת אורי נחמני ובניו ניידות גדולה בשטח ופתרונות מקצועיים לכל סוגי הקידוח האופקי. עם ההתקדמות הטכנולוגית בתחום הקידוחים האופקיים בעולם, הצטיידה החברה במכונות קידוח מודרניות, אשר מסוגלות לתת מענה מקצועי לצורכי פיתוח חדשים. מנהלי החברה, מהנדסיה ועובדיה יוצאים להשתלמויות מקצועיות, והחברה משפרת בכל שנה את היכולות המקצועיות בזכות פיתוחים טכנולוגיים והרחבה של צי מכונות הקידוח האופקי. החברה משתדלת לשמור כל הזמן על רמה מקצועית, בזה שאנחנו נמצאים בתערוכות בעולם, בזה שאנחנו מביאים את הציוד החדיש ביותר, אנחנו הולכים להשתלמויות, נוסעים לחו"ל, ואנחנו כל הזמן מתעדכנים. ככה שהחברה כל הזמן מובילה, והיא אחת המובילות בארץ בנושא הקידוחים האופקיים. יש לנו את העוצמה, הידע, הטכנולוגיה והמקצוענות הדרושים להבטיח הצלחה בכל קידוח. עם הגיבוי המקצועי שלנו, אנחנו יכולים להציע עולם של טכנולוגיות קידוח מתקדמות ושליטה מלאה על מהלכו של המקדח מתחת לפני הקרקע. חברת אורי נחמני ובניו מציעה לכם עבודה מקצועית ברמה גבוהה, כמו שרק אנחנו יכולים להבטיח ולקיים.